שם אכלים פסטה, ראשונה של הפסטה, פה יש לנו קמח 0-0, מיוחד לפסטה וגם לקינוחים. יש לנו 300 גרם של קמח, שתי כפות של שמן זית, ומתחילים להוסיף חצי כוס של מים, מושכים יותר, ומתחילים לערבב לאט לאט. על הצורה של הפסטה שלה. צריכים לעשות כמו שאתם מכירים בניוקי. צריכים לעשות ככה. ארוך, לא דק מדי, ולא נביא מדי גם. חותכים, עושים ככה, ופותחים אחד אחד.